שלום, שמי מרב שורש ואני שמחה להעביר את השיעור בנושא של ז'אנרים. כדי לדבר על ז'אנרים, שזה אחד הנושאים המרכזיים בקולנוע, אנחנו צריכים קודם כל למצוא את ההקשר ההיסטורי, וההקשר ההיסטורי נמצא בעצם בין שתי מלחמות עולם. ארצות הברית נמצאת בתקופה מאוד קשה של שפל כלכלי שמתחיל עם נפילת הבורסה ב-1929. אנשים מובטלים, אנשים איבדו את הבתים שלהם, והם הולכים ומחפשים נחמה. למרות המשבר הכלכלי, וגם המצאת הכל ב-1927, שחייבה את כל תעשיית הקולנוע בעצם להחליף את ציוד הצילום וציוד העריכה וההקלטה, למרות זאת בעצם תעשיית הקולנוע נמצאת בפריחה, ואנחנו קוראים לתקופה הזאת תור הזהב הקולנועי. למה זה קורה? זה קורה מפני שבעוד שארצות הברית נמצאת אמנם במשבר כלכלי, אבל לא נמצאת, לא עסוקה במלחמות, אירופה נמצאת בהתחמשות, כל המדינות עסוקות ברכישת נשק והמשאבים מופנים לשם, ואז בעצם כל הטקסטים, כל הסרטים, מקורם בארצות הברית. דבר נוסף, הקולנוע הוא מדיום זול ונגיש, בניגוד לתיאטרון, של כרטיס לתיאטרון הוא יקר, אנשים מתלבשים במיטב מחלצותיהם ויוצאים בערב להופעה, הקולנוע זאת יציאה זולה ופשוטה, וגם לאנשים כשאין להם כסף במשבר, יכולים ללכת לקולנוע. והדבר אולי המרכזי הוא הצורך באסקפיזם. אסקפיזם, אסקייפ, בריחה מהמציאות. אנשים מחפשים את המקום הזה לברוח מהמציאות. ויש סרט נהדר של וודי אלן, שושנת קהיר הסגולה מ-1985, שמדגים אולי יותר מכל את התחושה הזאת של אסקפיזם. בואו נצפה בו. מיה פארו נואשת, הולכת לקולנוע ורואה בפעם האלף את אותו סרט שמוגת לראות את הסרט שנת קהיר. היא רואה את הסרט הזה שוב ושוב, בעלה נטל, מכה אותה, הוצאה של אותה תנופה, והיא מחפשת נחמה בקולנוע. אני מפרסת. Have yourself quite a place here. You know, I still can't get over the fact that 24 hours ago I was in an Egyptian tomb. I didn't know any of you wonderful people. And here I am now. I'm on the verge of a madcap Manhattan weekend. I hope you like your martinis very dry. Oh, no, no thanks. I think I'll wait for that glass of champagne at the Copacabana. She took a bow and she brought the search for sure. Miss Rita. Someone your man. סרט כמובן אסקפיסטי. You ain't been yourself since you come back from them pyramids. של העשירים. No, it's nothing. I'll be okay. I don't suspect it has anything to do with that explorer fella, Mr. Tom Baxter. Now, why would you say that? The way he speaks, all romantic-like. Yeah. Come on, Delilah. Draw my bath. Yes, ma'am. Now, will you be wanting the big bubbles or the ass's milk? Boy, I can't wait to get out of these clothes and hit some of the night spots. Well, children, let's not waste any time. The floor show at the Copacabana starts in 10 minutes, and we're meeting the Countess and Larry Wilde. Well, I am very impressed. I really am. You have yourself quite a place here. You know, I still can't get over the fact that 24 hours ago I was in an Egyptian tomb. I didn't know any of you wonderful people. And here I am now. I'm on the verge of a madcap Manhattan weekend. My God, you must really love this picture. Me? You've been here all day, and I've seen you here twice before. You mean me? Yes, you. You. This is the fifth time you're seeing this. Henry, come here, quickly. I gotta speak to you. השחקן יוצא אליה ממש עם מסך החוצה ומעורר מאומה רבה של השחקנים שנשארים בתוך הסרט. הדוגמה אולי הטובה ביותר ממש להתמזכות עם הרעיון של הקולנוע. אנחנו נעצור כאן. סליחה. תור הזהב הקולנועי, כפי שאמרתי, הוא תקופה בקולנוע האמריקאי, שלמרות כל הקושי,
הקולנוע פורח, ובעצם יש לנו את הדגמים המרכזיים של, שנוצרים באותה תקופה, של ז'אנרים שונים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. יש כאן קטע מאוד מפורסם מ-1933, שבוצע במהלך תקופת השפל, והוא נקרא We're in the money. זאת אומרת, יש לנו כסף, אנחנו עשירות, הוא נחשב עד היום לאחד הקטעים האירונים ביותר, כי הוא כל כך שונה מהמציאות שהייתה באמת בשטח, אבל ממנו נוכל ללמוד גם קצת על המאפיינים של ז'אנר המחזמר, שנדבר עליו בהמשך, שנראים כבר בתחילת הדרך. נשים מכוסות במטבעות כסף. קצת שורת המקלה, נשים בשורה, כולן, ביחד, נדבר על המחזמר בהמשך ונראה את המאפיינים שלו, אבל שימו לב, הכל מלא בכסף וכולי, אני אולי אריץ לאיזושהי דוגמה בהמשך, ככה רק דוגמה קטנה מהסרט. המאות המשותפות, העושר, הצבעוניות, המצץ וכולי. אני ממצא לכם לראות את הסרט במלואו, אבל בקוצר זמן אנחנו לא נוכל לראות, לא נוכל לראות את הכל, ואנחנו נסתפק בזה כרגע. ז'אנר, מה זה ז'אנר? ז'אנר, או בעברית סוגה, סוג, הוא סרט מטיפוס מסוים שהעלילה שלו מצייתת לאוסף של כללים, שגם היוצרים וגם הצופים יודעים אותה מראש. זה כמו איזה מין הסכם כזה שנחתם מראש, שכשאני בא לראות סרט ז'אנר, אני יודע למה לצפות. אם אני הולך לראות סרט מערבון, אני יודע שבאיזשהו שלב יהיה דו-קרב, ואני מבין שהטוב ינצח את הרע. זה חלק מההסכם, זה חלק מהנחמה שקשורה לאותה תקופה. תזכרו שאנשים באותה תקופה נמצאים במקום רעוע, בכאוס. איבדו בית, איבדו עבודה, לא יודעים מה יהיה מחר, איך הם יפרנסו את המשפחה. הם רוצים לבוא לקולנוע ולמצוא נחמה. והז'אנר מספק להם את הנחמה הזאת דווקא מפני שהוא מוכר והוא ידוע והוא צפוי ולא יפתיעו אותם. אז למה הז'אנרים התאימו לשנים האלה? כמו שאמרתי, בתוך תחושה של כאוס, המוכר והידוע נוסך ביטחון. לסרטים יש happy end, אגב happy end אין פירושו סוף שמח, הכל נגמר שמח, הרבה מאוד פעמים הדמות מתה, האישה צריכה לוותר על אהבתה ולחזור לבעלה, happy end פירושו הסוף הנכון, כלומר הסדר שב על כנו, מבחינה חברתית המדינה ממשיכה, המסגרת תימשך, לא יהיה כאן פתאום איזשהו ערעור של עמדות. בנוסף, הז'אנר הקולנועי הוא זול להפקה, תחשבו סרטי ז'אנר בעצם, אותם אתרי צילום, תלבושות, אביזרים, תסריט, אם אני כותב אותו והוא מוצלח, אפשר לחזור ולכתוב ולשנות קצת את העלילות ואת הדברים, אבל בסופו של דבר הוא זו להפקה, ואנחנו נמצאים בשנים שאנחנו מחפשים בעצם למקסם את הכסף, את הקולנוע מבחינה הזאת. אפשר לראות שסרטי הקולנוע בז'אנרים מחולקים בסוגים שונים. יכול להיות הסביבה שבה העלילה מתרחשת, תסכימו איתי שמבחינת המיקום והזמן, המערבון מתרחש במערב, הגנגסטר בשנות ה-20 של המאפיות בעיר, סרט היסטורי תקופתי, מדע בדיוני ובעתיד. אפשר לבחון את הסרטים האלה על פי הרקע שלהם העלילתי, על פי אופי הסרט. יכול להיות סרט שהוא פעולה, פשע, אימה, אסונות, פנטזיה, קומדיה, מלודרמה. או הפורמט הקולנועי, אנימציה, לייב אקשן, תיעודי, ביוגרפי. כמובן שאפשר לבחון את זה גם מבחינת קהל היעד. זאת אומרת, ניתן לחלק את הז'אנרים בחלוקות שונות, והיום אנחנו נדבר על החלוקה הסטרוקטורליסטית, המבנית, האופיינית לז'אנר. אז לפני שנצא להפסקה, שאנחנו נרצה לעשות במהלך השיעור הזה, אני רוצה לשלוח אתכם עם משימה, שתחשבו עליה, היא משימה אסינכרונית, יכולה להתבצע בשיעור בכוחות עצמכם, יכולה להתבצע בבית, וזה לבחור ז'אנר כלשהו מאמנות אחרת, לדוגמה מוזיקה, תיאטרון, מחול, ספרות, ציור, פיסול. גם באומנויות האלה יש לנו ז'אנרים. תתארו שלושה מאפיינים שחוזרים על הז'אנר הזה, שאפשר לבוא ולהגיד שתמיד מבחינת הצורה, מבחינת התוכן, יש בהם איזשהו דמיון. ואחר כך תמצאו את הדרך לעשות איזושהי מצגת קצרה, שאתם מדגימים אותה, שמלווה
בדוגמאות לכיתה, כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולחקור את הנושא של הז'אנרים. טוב, חזרנו מההפסקה לחלק השני שלנו. בואו נדבר ברצינות. כל ז'אנר, מבחינה סטרוקטורליסטית, אפשר לבוא ולראות מבחינה מבנית, שהוא עובר ארבע תקופות בהתפתחות שלו. כל ז'אנר שתחשבו עליו, המחזמר, המערבון, המלודרמה, הגנגסטר, סרטי אסונות, הם עוברים ארבע תקופות. התקופה הראשונה, אני אמנה אותם ואפרט, התקופה הפרימיטיבית או הפורמטיבית, קלאסית, חתרנית ופרודית. אנחנו נעבור בעצם בשיעור הזה ונבחן כיצד ז'אנר המערבון עושה את המהלך הזה של ארבע התקופות, הפרימיטיבי, הקלאסי, החתרני והפרודי. בנוסף לזה, אפשר לבוא ולומר שכל ז'אנר ניתן גם לבחון מבחינת רמות הניתוח וההתייחסות שלו, ניתן לבחון אותה מבחינת הסכמה, המוסכמה והאיקונוגרפיה. אני מיד אסביר את המושגים המורכבים האלה. אז קודם כל, מבחינה מילולית, השלב הפרימיטיבי הוא השלב שבו רק מופיעים ניצני הז'אנר. זה נקרא גם התקופה הפורמטיבית, מפני שהפורם, הצורות מתחילות להתגבש. אז אם אנחנו מדברים למשל על ז'אנר המערבון, אתם ודאי זוכרים כתלמידי קולנוע את הסרט שוד הרכבת הגדול של אדווין פורטר משנת 1903, והוא, אפשר לומר, מערבון הקולנוע הראשון. כבר אז אפשר לזהות את ניצני הז'אנר הראשונים. מה למשל היה לנו בסרט הזה? בואו נצפה טיפה ונזכר בו. מה יש בו מהמערבון שאתם מכירים? ודאי ראיתם מערבונים. מה כבר יש בסרט הראשוני והמאוד בסיסי הזה? סרט אילם, להזכירכם.
שהוא הראשונים, אחרי המצאת הקולנוע, ממש ממש בהתחלה. שופטים, פרצים, למשרד הדואר של תחנת הרכבת, הרכבת מגיעה, חלום, בין סקרינים. אז יש לנו אקדחים, יש לנו שופטים, כל שוט, כל סצנה הייתה בשוט אחד. הם גונבים את הכסף ומשתלטים על הרכבת שמגיעה בעצם לתדלק את הקיטור. אני קצת אקפיץ את זה ואגיע לנקודות חשובות. יסלח לי אדווין פורטר. הם נמצאים ברכבת, כמו שאתם רואים, הרכבת נוסעת, והם שודדים את הכסף שיש כאן. שודדים את הכסף, רצים על גג הרכבת, יש פה קרבות, אז יש לנו קרבות יריות, ויש לנו שודדים, ויש לנו דואר, ואם נמשיך ונתקדם, אנחנו נראה שהם, יש לנו רכבת, הנה הם ניתקו את קטר הרכבת, והם בורחים איתו. אנחנו רואים שהם בורחים, איך הם בורחים? יש להם סוסים, תנועת המצלמה הראשונה אגב, פן לפט, שתכף תלווה אותם, ומאוד ריגשה את הקהל, אופ, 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 הנה המצלמה מלווה אותם וחושפת את הסוסים שמחכים להם. אז יש לנו מרדף סוסים, ואחר כך יהיה לנו בר, ואנשים רוקדים בבר, ובאים להודיע להם על שהגיעו השודדים, ואז התפתח לנו מרדף של הטובים נגד הרעים, ובסופו של דבר אנחנו גם נראה ממש קרב יריות, לא דו-קרב אולי, אבל קרב יריות. הצבע אגב שאתם רואים, להזכירכם, באותה תקופה נצבע, הפילים היה נצבע ממש בידנית, וממש בסיום הסרט אנחנו נראה את השריף במידיום שוט, מכוון אלינו את האקדח ויורה לעברנו, מפני שעוד לא ידעו לעשות עריכה בתוך הסצנה, שאת זה להזכירכם גריפית ילמד אותנו, בהולדת אומה וכולי, הנה מיד נגיע לשריף הזה, הנה עומד ומכוון אקדח ויורה לכיוון הצופים, מאוד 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 מפחיד באותה תקופה. מערבון ראשון, ואנחנו כבר יכולים לראות את האלמנטים הראשונים שאנחנו מכירים מהמערבון. בתקופה הקלאסית אנחנו באים ורואים כיצד האלמנטים האלה באים לידי ביטוי. בסרט כמו מרכבת הדואר של ג'ון פורד ב-39, או הנער האדום מ-48, אלה סרטים, סרטי מערבון קלאסיים, שבהם אנחנו מתחילים לגלות את המאפיינים של הז'אנר. אנחנו מכירים את המאפיינים של הז'אנר באלמנטים של הסכמה, המוסכמה והאיקונוגרפיה. אני אעמוד כאן ואדבר על זה כאן. כאשר אפשר לבוא ולומר, רגע, סליחה רגע, אני רוצה לעצור את הסרט. אוקיי. כאשר אנחנו יכולים לבוא ולומר שניתן לבחון את זה מבחינת שלוש הרמות של סכמה, מוסכמה ואיקונוגרפיה. סכמה זה השאלות הגדולות. זאת אומרת, זה התפיסה הרחבה של הסרט. למשל, הלוקיישן שבו זה מתרחש. הדמויות המרכזיות. התבנית העלילתית. התפיסה שעומדת מאחורי המערבון. אם אני אדבר למשל על המערבון, אנחנו יודעים שהמערבון התרחש במערב, שהיה אזור פרוע באותה תקופה, לא היו בו את כל אזור החוק שהיה במזרח ארצות הברית מבחינת בתי משפט, בתי כלא וכו', הוא היה די חשוף ולא לא, לא, לא שר לחוק. באזור של הגבעות האלה שמאפיינות את מערב ארצות הברית, עם הקניונים שלהם, אנחנו מכירים את זה מהסרטים. אנחנו יודעים את הדמויות, יש לנו גיבור שמגיע משום מקום כדי לעזור לעיירה במצוקה. העיירה הזאת במצוקה כי אינדיאנים פשטו עליה. העיירה הזאת במצוקה כי פושעים הגיעו לעיירה וניסו לפגוע בה.
שריף שלנו, מגיע, הוא שכיר חרב בעצם, מגיע כדי להשליט סדר. הוא אדם צעיר, קריזמטי, סוחף אחריו את העיירה, הוא מאמן אותם, הם כולם הולכים איתו, ובסופו של דבר, בשיאו של המתח, ייווצר לנו איזשהו דוק-רב בין השריף שלנו לארכי פושע שנמצא מולו, וכמובן, ברור לגמרי, הוא גם ינצח אותו. השריף שלנו, הגיבור שלנו, יהיה קרוע בין שתי נשים. בדרך כלל שתיים. אישה אחת בלונדינית, מהמזרח, משכילה, טהורה. השנייה, כהה, זונה. זה חשוב לדעת שהזונה במערב הפרוע הייתה אישה מאוד מוערכת. היא הייתה אישה עצמאית שהיה לה כסף, הגברים היו צריכים את שירותיה, והיא הייתה חברתו האמיתית של הגיבור, אחת כזאת שאפשר לסמוך עליה. אבל בסופו של הסרט, הגיבור שלנו לא יבחר לא בזאת ולא בזאת, והוא בדרך כלל ירכב על הסוס שלו לעבר השקיעה, יתרחק כדי לחזור במערבון הבא להציל עיירה אחרת במצוקה, כי זאת התבנית. המערבון עוסק במתח שבין טבע לתרבות. זאת הסכמה. מוסכמה. מוסכמה היא סצנה טיפוסית חוזרת. יש במערבונים סצנה טיפוסית חוזרת. פורצים את דלתות הבר ומתרחשות בהם קרבות. דוקרב, דוקרב שיש לו דרך מאוד מאופיינת שהוא מצולם. העיירה מתרוקנת, שתי דמויות נעמדות. עומדים אחד מול השני, מסובבים אחד לשני את הגב, מתרחקים כמה צעדים. אתה שואל את עצמך, למה הוא לא יורד לו עכשיו בגב? מה הכי פשוט? סובב את הגב, נראה בו. לא. כל האנשים, העיירה הזאת שהתרוקנה, כולם בבתים שלהם יושבים ומסתכלים. יש כאן מלחמת כבוד. אם מישהו יראה לשני בגב, הלך עליו. יותר הוא לא יהיה דמות שאפשר לסמוך עליה ושאנחנו נוכל לעזר בשירותיה. יש פה עניין של כבוד שעוד מגיע מהמוסקיטרים. כל העניין בדוקרב זה איך אני שולף אחרון ויורה ראשון. כי אם אני שולף ראשון, אני פחדן. אני צריך לשלוף אחרון, כי כמו בקרב מבטים כזה, אני נשברתי אחרון, אבל אני הצלחתי לראות ראשון, זה משימה בלתי אפשרית כמעט, אבל ככה זה עובד. וזה מצולם מלונג שוט, וזה הולך ומתקרב לפול שוט, פול שוט, מידיום שוט, מידיום, אמריקן שוט, השוט שצולם בתקופה היא, אמריקן, אמריקן, מידיום, מידיום, קלוז-אפ, קלוז-אפ, הוא מזיז את הענף שיש לו בפה, הוא מזיז את העיניים וכולי, בסופו של דבר יהיה לנו את השוט הפתוח אחרי שזה ייגמר. והאיקונוגרפיה, איקונוגרפיה כמו אייקונס, חפצים אופייניים לז'אנר. ובמערבון יש לנו את הכובע ואת הווסט ואת הקוץ המתגלגל ואת הדורבנות ברגליים וכולי וכולי. המאפיינים של הז'אנר הם בסיאם בתקופה הקלאסית. מהי התקופה החתרנית? היא התקופה שבעצם חותרת, מבקרת את התקופה הקלאסית, ומבקרת גם את הז'אנר עצמו, יש לה מה לומר על הז'אנר, אבל גם את החברה. דוגמה לתקופה החתרנית במערבון, הבאתי את הסרט בצהרי היום של פרד זינמן מ-1952, סרט שהוא כבר אחרי מלחמת העולם השנייה. והסרט הזה, למרות שיש בו שריף ויש בו דוקרב, הוא כבר חתרני. השריף שלנו מבוגר יותר, דו-קרב שמתבצע, אתם מיד תראו, הוא לא דו-קרב טיפוסי ויש פה אישה מעורבת. הוא לא מצליח לסחוף אחריו את תושבי העיירה, ויש לזה אמירה שאני אדבר עליה מיד בהמשך. בואו נראה קטע מתוך הסרט. עובדים פוטרו בגלל שהם ציור רחפן. זה ממש לקראת הסיום, המיל, הקיין עומד כאן בגבו אלינו, ובגובה השולדר אנחנו יכולים לראות את שלושת הפושעים נגדו, זאת אומרת, אחד נגד שלושה, ומתפתח קרב. אני חייבת להריץ קדימה מבחינת הזמן. שווה לראות הסרט, שווה לראות את הקרב, ומגיע ממש ככה לרגעי הסיום שלו. הם הולכים כמובן ונהרגים אחד אחד, הוא מוצא את עצמו כאשר הוא נורא בגב, ומי שירתה בו זו דווקא האישה. זה ללא ספק אמירה חתרנית. זאת אומרת, במערבון הקלאסי אישה לא יכולה לראות, אישה לא יכולה להיות גיבורה, ובסרט הזה יש לנו אישה
שבסופו של דבר שותפה ועוזרת לבעלה. כאן המקום אולי לציין שהסרט מתחיל בחתונה שלהם, והרי אמרתי לכם שהגיבור עוזב ולא בוחר אף אישה. הסרט הזה בעצם יש לנו גיבור שיש לו אישה ויש לו רכוש, זה כבר לא הגיבור המערבון הטיפוסי ש... מה שנקרא חסר דאגות. הטריק הידוע, משתמשים באהובה כדי לשבור אותו. האהבה שלו עומדת למבחן, מה שנקרא. אפשר לומר שיש לה חלק בהצלה שלו, ותראו את התמונה האחרונה, התמונה הפתוחה, האופיינית לדוגרב. ברגע שהכל נגמר, פתאום כל אנשי העיירה חוזרים אחרי שהם השקיפו מהבתים שלהם, וברגע הזה שהתושבי העיירה חוזרים ושמחים בשמחתו, הוא מאוד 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 מוחזר וכועס עליהם, מפני שלאורך כל הסרט הוא ניסה להשיג תומכים לאנשים שיבואו להילחם אותו, מצא את עצמו נלחם מול הקבוצה הזאת בעצמו, לבדו, והוא בוחר לעזוב אותם, הוא זורק את כוכב השריף שלו, כי הוא לא מרגיש שהם ראויים יותר לזה, ועוזב אשתו למקום אחר. זה מערבון אחר לגמרי, ללא ספק, ששונה מה... והוא מתרחק ונוסף למקום אחר. אין ספק שהמערבון הזה חריג, והוא היה מאוד מאוד... בולט, וכשניסו לחשוב מה הוא ניסה לומר, צריכה להתייחס לתקופה המתארת, התקופה שהסרט נוצר, ובתקופה הזאת, זאת הייתה התקופה של ציד המכשפות של הסנאטור ג'וזף מקארתי, שבה רדפו אחרי אנשים שנתפסו כקומוניסטים, ולכן התחושה הזאת של הנרדפות עוברת גם בסרט הזה. אופה, סליחה רגע. התקופה האחרונה היא התקופה הפרודית. התקופה הפרודית בעצם... מבקרת את הסרט ואת התקופה, את הז'אנר ואת התקופה, אבל עושה את זה באופן פרודי. הסרט הוקפים לוהטים של מל ברוקס עושה את זה בצורה נפלאה. תראו למשל, כשמספר השריף השחור, תארו לעצמכם, שריף שחור כבר, מספר על איך הוא הגיע למערב. רק שנייה אחת. הטלסקופ המהפכני. כשהשריף השחור מתאר, הוא מגיע למערב, אנחנו רואים את מל ברוקס הבמאי, פונה למשפחה, זה השריף כשהוא היה ילד, ואנחנו רואים את השריף בגילומו של הבמאי מל ברוקס, פונה אל המשפחה בשפה מאוד מיוחדת. שימו לב איזה שפה, תראו, נראה אם אתם מגלים. Schwarzes. No, seid nicht mit Sugar. Los im Gehen! Kappa walk. It's all right. Thank you. Thank you. Thank you. Wie gesehen. Take off. האמירה הזאת היא מאוד חשובה. אוקיי, כאשר מה שאנחנו יכולים להבין זה שבעצם מל ברוקס בא ואומר, הוא פונה בשריף שמדבר יידיש עם השחורים, והוא בעצם בא ואומר, אנחנו, היהודים באמריקה והשחורים באמריקה, אנחנו כאילו האינדיאנים החדשים, זאת אומרת, אנחנו כולנו בעצם מיעוטים או קבוצות, שהם קבוצות שלא מקבלות את הזכויות שלהם, והם קבוצות לא מועדפות באמריקה, והוא עושה איזה מין השוואה בין האינדיאנים והיהודים והשחורים, וזאת גישה פרודית, והסרט הזה שווה לצפייה כולו, סרט מ-78, סרט מודרני, מאוד מאוד מעניין. המשימה שלכם לסיכום השיעור, לבחור מערבון כלשהו, ולנסות לאפיין אותו מבחינה כרונולוגית, אם הוא שייך התקופה הקלאסית, החדרנית, הפרודית, איך המאפיינים שלו באים לידי ביטוי מבחינת הסכמה, המוסכמה והאיקונוגרפיה. תחשבו על סרט כמו מאונט ברוקבק, תחשבו על סרט כמו רנגו, תחשבו על סרטים שמונת הסנויים או של טרנטינו,
סרטים שפתאום יש להם מאפיינים של מערבון, הם כבר מערבון אחר. אז זהו, תשמרו על עצמכם ותודה.